אנרגיה גרעינית. כמה דברים הבסיסים. קודם כל, מה זה נוקלונים? נוקלונים זה מה שיש בתוך הגרעין. מה יש בתוך הגרעין? פרוטונים ונייטרונים. בלטינית זה גרעין. אז נוקלונים זה פרוטונים פלוס נייטרונים. פרוטון פלוס נייטרון זה נוקלון אחד. נו, לוקחים איזשהו גרעין. גרעין הכי פשוט שיש, פרט למימן. למשל, אנחנו לוקחים גרעין של הליום, שמורכב משתי פרוטונים ושתי ניטרונים. מה יכול להיות? בגלל שלפרוטון ולניוטרון יש מסה, אז מה אמור להיות? יש כוח משיכה. כוח המשיכה בין פרוטונים ובין הניוטרונים שנמצאים בתוך הגרעין נקרא כוח הגרעיני חזק. כוח הגרעיני חזק. זאת אומרת, כוח הזה יכול להיות בין פרוטון פרוטון, בין ניוטרון ניוטרון ובין פרוטון ונייטרון. זה כל הצירוף. לפעמים לכוח הזה יש כוח, יש שם כוח קצר טווח. למה? כי הכוחות האלה פועלים במרחקים מסביבות 12 מינוס 15 מטרים. אבל אתם יכולים לשאול אותי, אבל מה יקרה אם אנחנו, לא יודע איך בינתיים, המרחקים בין פרוטון, פרוטון, ניוטרון, ניוטרון, או פרוטון או ניוטרון, מתחיל להיות עוד יותר קטן מהמרחק הזה. זאת אומרת, בטווחים מאוד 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 קצרים, הכוח הזה חייב להפוך מכוח המשיכה לכוח התחייה. זה מה שבינתיים אני רציתי לספר.